היי, אתם שומעים את זה? או, וואו! איזה כיף! רוצים עוד? כן! עוד חברים! וואו! עוד חוויות! קול! עוד בדיחות! לגמרי! עוד הרפתקאות! תן אותה! סלקום טיווי מביאה לכם עוד תוכניות לקיץ! וואו, כן! כי חופש גדול צריך להיות... כמה שיותר גדול. אוקיי. נהדר. כנראה שפשוט נאלץ להירגע ולענות. חודש אוגוסט בסלקום טיווי.